טוב חברים, אנחנו מתחילים עם פרק מספר 0, שזה בעצם המבוא, ההקדמה של הסדנה, ובחרתי לצלם את זה דווקא אחרי שצילמנו בשידור חי את הסדנה הדיגיטלית, הקלטנו, כרגע זה בעריכה, ותכף זה יעלה לאוויר ותוכלו באמת לרכוש ולצפות בכל התכנים, 38 פרקים, 40 פלוס שעות, שבאמת את הלב שלי ואת הנשמה שלי נתתי בכל ה-40 שעות הללו, ומצטער אם אתם שומעים כפיים ברקע, זה בעצם בת זוגתי, ארוסתי, שכרגע הורגת יתושים באוויר, אז תני לי רק להתרכז כמה דקות, זה פרק מאוד חשוב. בחרתי, לא, מצוין, בסדר גמור, אני פשוט בחרתי לצלם את זה עכשיו, כמה דקות, לתת לכם הקדמה, לפני שאתם לוחצים על רכישה ומקשיבים ל-40 שעות של תוכן, כי לא משנה כמה דם, יזע ודמעות הכנסתי לתוך הסדנה, לתוך ה-40 שעות, לא משנה כמה הניסיון שלי וההוכחות והעובדות, כמה עובדים לימדתי, לכמה לקוחות מכרתי, בכמה מדינות טיילתי, בכמה סיסטמים ביקרתי ושיפרתי, זה לא משנה כלום אם אין לכם את ההקדמה הזאת. כי לפני שאני רץ קדימה ומדבר איתכם על דולרים, על יעדים נוצצים בחול, על חוויות, על ריגושים, על תת מודע, על אמונות מקבילות, על דיבור פנימי וכו' וכו' וכו', אני רוצה שנעצור רגע ונבין איפה אתם עומדים כיום, כי רוב האנשים שפוגשים אותי מרגישים שהם תקועים, אבל האמת שהתקיעות היא לא בחוסר במזל או חוסר בכסף, תקיעות היא פשוט חוסר במסלול ברור, ולא רק אני אומר את זה, יש מחקר מפורסם של אוניברסיטת הרווארד בארצות הברית, שהיא מראה ומוכיחה שאנשים שיש להם מסלול מקצועי מוגדר, הם חווים פחות סטרס, פחות לחץ, פחות תסכול, פחות דיכאון, ורמות הרבה יותר גבוהות של התמדה ומחויבות, ומן הסתם גם תוצאות פנומנליות. הרבה יותר מאותם אנשים שמחפשים הזדמנויות חולפות, וטסים לחו"ל לפוק מכה לזמן קריסמס, לחופשת סמסטר, לחופשת חופש גדול וכו' וכו', הבנתם את הפואנטה. ואני רוצה שתחשבו על זה ככה, אני אתן לכם דימוי, גם בכל הסדנה שלי היא בנויה על דימויים, על אנלוגיות, על סיפורים, על מחקרים, ככה אתם הולכים לשמוע את ה-40 שעות הקרובות. אז תחשבו על זה ככה, אדם בלי מסלול זה כמו אדם שיושב בתוך רכב, בוא ניקח פרארי, אוקיי? שבפרארי יש לו מנוע אמתני, רכב עם נתונים של אין לי מה להרחיב, אתם יודעים במה מדובר. אבל תשבו ברכב כזה, כשאין לכם ווייז, אין לכם גוגל מפות, אין לכם יעד, אין לכם מטרה, אין לכם אבני דרך אל המטרה, אז אתם בעצם יושבים ברכב שהוא סתם, מה שנקרא, לוחצים על הגז, שורפים דלק ומתעייפים מהנהיגה, ואפילו בסוף היום לא בטוח שאתם תרגישו שהתקדמתם מטר אחד אל עבר היעד שלכם. הסדנה הזו, העגלה של סיירת הטיפוח, של הישראלים, של הישראליות מסביב לגלובוס, היא לא הבטחה לקיצור דרך. אני שם פה באמת דגש, לא מדובר פה בכסף קל, אני לא מדבר מאיזה פנטהאוז נוצץ, או מדבר מתוך איזה רכב יוקרתי, זה לא הז'אנר שלי, אני הכי אותנטי, הכי בגובה העיניים, זיקקתי פה באמת 40 שעות של תוכן. מי שרוצה למכור סתם איזה קורס, סתם איזה סדנה, ניתן לכם 10-15 שיעורים, שכל שיעור זה 20 דקות, 10 דקות. יש פה 40 שעות של תוכן, שאני הכי כנה איתכם. נוצר לי בעיה בריאותית, כי דיברתי המון שעות אל המצלמה, כי צילמתי וערכתי ועוד שיעור ועוד קורס, וכל זה תוך כדי שאני חי את השטח יום יום. אני לא מצלם קורס על ההיסטוריה, על העבר שלי, כמה הייתי טוב, כמה הדרכתי, לאיזה תוצאות, אני כיום נמצא בשטח. עכשיו, את הפרק הזה, אני מצלם אחרי 10 שעות עבודה בשטח, היום ה-31 בדצמבר 2025, זאת אומרת שעוד כמה שעות בחצות, חוגגים שנה חדשה, 2026, ואני מצלם את זה אחרי, כן, שעבדתי בחנויות, הייתי בשטח, עשיתי מחירות,
מי שלא עוקב אחריי באינסטגרם, זה הזמן ללכת לראות בעיניים מה אני עושה ביום יום ואיך אני מגיע לתוצאות של מה שאני עושה. והסדנה הזאת זה לא קיצור דרך, אין פה כסף קל, אין פה הבטחות, גם אני לא מבטיח שמי שילמד את הכל וישב בבית במרכאות גרבץ אני קורא לזה, הוא יעשה ערימות של כסף, לא, זה ממש לא עובד ככה, ותכף אני אסביר ואני אפרט יותר. הסדנה הזאת זה בעצם ה-Waze, זה בעצם הגוגל מפס שלכם שיוציא אתכם מהלופ של לספור עוד שקלים בארץ, לשרוד עוד יום בעבודה של 8 עד 5 ולחיות בתוך כל הפקעת, חרדות, לחץ, ואין לי מה להרחיב מה שקורה כרגע בישראל, או שאתם נמצאים כרגע בחול ואתם לא חווים את התוצאות שאתם יודעים שאתם יכולים לחוות. אוקיי, זה מיועד לשני סוגים של אנשים. אז בואו נמשיך לשקופית הבאה, כי אם נגדיר מחדש את התפקיד שלכם, בואו נקרא לזה עגלות, בסדר? בעולם הישן שלי, שלכם, של המשפחה המורחבת שלכם, בטח שמעתם את המושג הזה עגלות, מוכר בעגלות, אבל בעולם שלי, בסדנה שלי, במטרה שלי, אני עושה פה שינוי תדמית משמעותי. זאת המטרה העליונה שלי, זה לא עבודה של קריסמס, זה לא עבודה של סמסטר, מדובר פה להיות יועצי טיפוח בינלאומי, אוקיי? ואת התחום הזה זה קיים עשרות שנים, ואם להיות כן זה גם קיים בישראל. אם תלכו היום בערב לסופר פארם, לבי, ותראו שם בין כל המחלקות יועצות, זה יועצות טיפוח, זה עבודה שזה קריירה, אנשים עובדים בזה עשרות שנים ובסוף גם יוצאים לפנסיה, כי זה עבודה לכל דבר, פשוט בישראל עם לקוחות ישראלים ומיסים ישראלים ואחוזים ישראלים. בקיצור, מה ההבדל בין עגלות של פעם אל עבר הייעוד שאני מכוון אתכם? זה להיות יועצי טיפוח יוקרה בינלאומיים. כי ההבדל מהבחינה שלי זה מאוד פשוט, מוכר הוא מישהו שמנסה לשכנע מישהו אחר לקנות משהו שהוא לא תמיד צריך. לעומת זאת יועץ הוא איש מקצוע לכל דבר שמזהה בעיה ומציע פתרון מדויק מותאם אישית. בעולם היוקרה שאליו אתם הולכים להיכנס בעוד כמה דקות בסדנה, ואני אשלח ואני אטיס אתכם ואני אגייס אתכם ואני אמצא לכם את המקומות שהכי מתאימים לכם, לא, הלקוח לא מחפש רק הנחה, או הלקוח לא יעמוד בלחץ אגרסיבי, זה קיים, אני לא אומר שזה לא קיים, אבל זה לא המטרה שאליה אני מייעד אתכם. הלקוח שלכם הוא מחפש ביטחון, ביטחון עצמי, הוא מחפש הבנה, הוא מחפש תחושת שליטה על המראה שלו. זה בסוף נוגע ברגשות מסוימים, במחשבות מסוימות. זה בדיוק כמו ההבדל בין רופא שרק רוצה לדחוף לכם כדור מבלי להסתכל לכם בעיניים, לבין רופא מומחה שמה שהוא עושה הוא בסך הכל מאבחן אתכם, מקשיב לכם, מסביר לכם ומרגיע אתכם. זה יכול להיות אותו כדור, אותה תרופה ששני הרופאים נותנים לכם, אבל החוויה, הגישה, הסגנון היא עולם אחר ושונה לחלוטין. כי כשאתם פועלים כיועצים בסטנדרט של חנויות יוקרה שרוכשים מכם עסקאות ענק של עשרות אלפי דולרים תוך שעה, שעתיים, 3, אתם לא דוחפים קרם באיזה עגלה מעופשת באיזה מקום מעופש, אתם מתרגמים מצוקה רגשית או חוסר ביטחון של הלקוחה לפתרון מקצועי שמעניק לה שקט נפשי. ועל הדברים הללו אנשים משלמים עשרות אלפי דולרים בכל מקום בעולם. אני לא ממציא, לכו לאינסטגרם שלי, להיילייט, תראו מאות אם לא אלפים של לקוחות ממדינות שונות, מאוכלוסיות שונות, בשפות שונות, שממשיכים לרכוש בעשרות אלפי דולרים, לא כי המצאתי את הגלגל, כי פשוט הגדרתי הגדרה נכונה יותר, סגנון, גישה, ראות, רוח ונשמה, שהם קצת שונים מה-80% שקיימים בשוק. עכשיו, אני יודע למה, מה אתם הולכים לשאול אותי, ויש פה הרבה כאלה,
שעד עכשיו לגלגו עיניים ופזלו ואמרו יאללה עוד אחד מבלבל את המוח, עוד איש מכירות. חברים, בואו נדבר דוגרי. למה לתחום העגלות, שקראתם לזה עגלות, יצא שם רע מלכתחילה? בואו נדבר על הפיל שבחדר, כן, בלי פחד, בואו נדבר בכנות, תכלס. למה התחום הזה קיבל שם רע לאורך שנים? עכשיו עזבו שיש לי פרק שלם על זה ביוטיוב בחינם, לכו לצפות. עזבו שיש לי פרק שלם בשליש השלישי של הסדנה שמדבר על הדברים הללו. התשובה היא פשוטה, כי במשך זמן רב מדי אנשים עבדו פה בלי מוח, בלי לב ובלי חוק. עכשיו מחקרים בתחום האמון הצרכני, אוקיי, נשלח לכם את כל המחקרים הללו, מי שיבקש בפרטי, מוכיחים שבאיזה מגזין שהוא לא מוכר אבל זה מחקר מוכח, שמוכיחים שאמון הוא המטבע החדש של הכלכלה המודרנית. מי שפוגע באמון של הלקוח פשוט נעלם מהשוק. בעבר היו אנשים שידעו רק לדחוף מוצרים בעבודה לא חוקית ובלחץ אגרסיבי. למה אני אומר לא חוקית? כי העגלות, התחום הזה פרץ עוד בשנות הסוף, תחילת שנות ה-90, מוצרי אהבה, לא משנה, היסטוריה שלמה, של אנשים היו טסים לארצות הברית, ללא גרין קארד, ללא אישורים, ללא כל מה שצריך כדי לעבוד באופן חוקי, והיו מנסים לדפוק את המכה כמה שיותר מהר, עד שתבוא משטרת הגירה או עד שהם יצטרכו לחזור לארץ, כי לטוס חזרה לארצות הברית לאחר מכן אי אפשר. אז אנשים היו עושים הכל, לקחת את הכסף וללכת. ממי פה זה יתגלגל, הנהלה, סיסטמים, יש לי פרק שלם באמת, אני לא רוצה להרחיב כי זה סך הכל פרק הדגמה, ומה שקרה בעבר ועד היום זה קורה, שוב זה לא נעלם, זה קורה המון אם לא יותר מדי, שהמטרה שלי זה בעצם לעשות פה שינוי, אוקיי? שמי שפוגע באמון של הלקוח פשוט נעלם מהשוק. בעבר לא היה אינסטגרם, טיק טוק, פייסבוק, תוכניות כמו יצאת צדיק, המתחזים, אין, לא היה לזה מודעות. היום אם אתם רק תרמו לקוח במצח נחושה, מחר ככה מגילה בפייסבוק השטג משטרה, השטג ממשלה, השטג כל החברים, כל המשפחה, בבלוגים, בפורומים, ומפה זה מתגלגל. אני רואה את זה, אני חי את זה, אני יודע מה קיים בשוק, והיום זה לא פשוט כמו פעם לעקוץ וללכת. חבר'ה, אתם צריכים להתעורר על החיים שלכם, וגם אני לא יודע איך אנשים ישנים ככה בלילה בסבבה שלהם, אבל שוב, זה כבר פן מוסרי שנדבר עליו בקורס. עכשיו, בעבר אנשים היו יודעים לדחוף מוצרים בעבודה לא חוקית ובלחץ אגרסיבי, כן כן, לא לא, ביי ביי. דמיינו שני מוכרים שעומדים זה לצד זה, אחד משקר כדי לסגור עסקה מהירה, הוא ימכור אולי פעם אחת ויחזור לארץ מתוסכל, השני לעומת זאת הוא בונה אמון ומפגין מקצועיות, הוא בונה לעצמו קהל לקוחות שחוזר אליו שנה אחרי שנה, חודש אחרי חודש. התחום לא השתנה, הסטנדרט של הלקוחות ושל השוק הוא זה שהשתנה, והסדנה הזאת נבנתה כדי להציב אתכם בסטנדרט הכי גבוה שיש. עכשיו למה זה קרה? למה זה קורה עד היום? למה לתחום הזה יש תדמית כל כך רעה, שקרנים? אם אתה לא משקר אתה לא יכול למכור, אם אתה לא מרמה אתה לא יכול למכור. חבר'ה, לכו תלמדו את ה-40 שעות שאני מלמד, אם אתם מוצאים שם את הגישה הזאת, קחו את הכסף חזרה, זה לא אותו דבר. אתם חיים ב-2026 היום בלילה בחצות, הכל השתנה, התדמית השתנה, אתם תשקרו ללקוח, מחר הוא יגיע עם משטרה וממשלה אליכם לחנות, וזה קרה עשרות פעמים מול העיניים שלי, של עובדים אחרים שלמדו מדריכים, מנהלים אחרים, פשוט סולקו וחזרו לארץ בבושת פנים, וחנויות שלמות יוקרתיות נסגרו, ועד היום חנויות נסגרות ונפתחות, נסגרות ונפתחות, וזה תדמית ששוב, התדמית קיימת בכל תחום, גם עורכי דין, גם שופטים בבית משפט העליון, גם שוטרים, גם נגרים, גם מהנדסים, בכל תחום יש שרלטנים, יש רמאים. השאלה ממי אתם לומדים, ומה אתם לומדים, ומה המטרה של הלימוד, ואיזה גישה, ואיזה סגנון, זה הכל. לכו תרחיבו את הידע בפרק שהעליתי ליוטיוב, או בסיום הסדנה, תבינו למה זה קיים מלכתחילה, אני מרחיב על זה הרבה יותר. עכשיו, אנשים שואלים אותי, תגיד לי דניאל, בחייאת רבאק,
דוד שלי עבד בזה בעגלות, הוא אמר לי זה תרמית, כל העגלות זה תרמית, ישראלים שדופקים תיירים בחול, אז דופקים את המכה וחוזרים לארץ. אני תמיד עונה להם באותה צורה, האם העובדה שיש רופאים גרועים, רמאים, שקרנים, הופכת את כל הרפואה לתרמית? האם העובדה שיש עורכי דין נוכלים או קבלנים שבורחים עם הכסף הופכת את כל ענף הבנייה לשקר? בכל תחום יש את האלו שמחפשים קיצורי דרך, ואתם רואים את זה ומכירים את זה טוב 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 מחיים הכט ומחיים אתגר, לתוכניות המתחזים וכל השיט. נגר, חשמלאי, לא צריך לספר לכם, לכו תצפו ביוטיוב, אוקיי? בכל תחום בעולם יש את אותם אנשים שמחפשים קיצורי דרך. ההבדל האמיתי הוא לא המקצוע, אלא השיטה שבה אתם פועלים. הגישה שלי מבוססת על 3 עקרונות ברזל. לא מוכרים מה שלא נכון, לא מבטיחים מה שלא קיים, ולא עובדים איפה שלא חוקי. תחשבו על טייס, כן, יש אנשים שיפקחו את העיניים, לא עובדים במקומות שלא חוקיים, אני לא אגייס אתכם ולא אדאג לכם לחברות טובות אם אין לכם אישור עבודה חוקי, ויזה מתאימה, חוזה מסודר. לא חברים, אין אצלי הוואנטות, אצלי כל מי שמגויס יקבל חוזה רשמי שחור על גבי לבן מטעם החברה שאליה הוא מיועד לעבוד. אני עובד, הכל מסודר, מאורגן וחוקי. מי שרוצה קומבינות, לעגל פינות, לא דרכי. יש לכם מספיק סוכנויות שידאגו לכם או שלא, כל אחד עם הקצב שלו. עכשיו, תחשבו על טייס. הוא יכול להטיס מטוס בצורה מדהימה, אבל אם הוא מחליט לדלג על נהלי הבטיחות לפני ההמראה, זה רק עניין של זמן עד שזה יסתיים באסון, עד שיסלקו אתכם מהמדינה, עד שיסגרו לכם את החנות, עד שתחטפו 1001 ריפאונדים, זאת אומרת החזרים כספיים ולא תרוויחו עמלה על זה. זה רק עניין של זמן עד שזה יסתיים באסון אם אין לכם את הדרך ואת המסלול הנכון. אצלי בסדנה, בגישה שלי, בסגנון שלי, אנחנו לומדים להטיס את הקריירה שלכם לפי הנהלים הכי מחמירים של המקצוענים. תראו את זה בסדנה. עכשיו בואו נדבר על המתמטיקה של הכסף, כי זה מאוד חשוב, נשים את הדברים על דיוקם, כי אני יודע שזה מעניין אתכם, כן? נושא הכסף, הדולרים, חול. אפשר להרוויח בתחום הזה אלפי דולרים בחודש. זה לא אולי, זה מה שאני, החברים שלי, התלמידים שלי עושים את זה כל חודש מחדש. לא תאמינו לי, לכו תראו תוצאות בהיילייט, או בטח יהיה לכם לא מעט תמונות ועובדות גם בסוף הדף נחיתה, אז תרדו למטה, תראו גלריה. אני מדבר עובדות, פחות מספר סיפורים, אני פחות חזק בלדבר באוויר, יותר בלהוכיח. עכשיו, אפשר להרוויח בזה גם אלפי דולרים ביום אחד, אבל הנה נתון שאתם חייבים להכיר. 80% מהאנשים שנכנסים לתחום הזה בלי הכשרה מסודרת, פשוט נושרים תוך זמן קצר. יגייסו אתכם, יבטיחו לכם הבטחות מפה ועד הונלולו, רכב, דירה, מסיבות, בונוסים, פרסים, מפה עד הודעה חדשה. אבל 80% פשוט מתנדפים באוויר. אני מספיק שנים בתחום ואני יכול להוכיח לכם את הדברים האלה. הם לא נושרים בגלל חוסר כישרון, אלא הם נושרים בגלל חוסר הכוונה. זה בדיוק כמו אדם שנכנס לראשונה בחייו לחדר כושר, בלי תוכנית אימונים, הוא כנראה ייפצע, יתייאש ויעזוב אחרי שבוע-שבועיים. הסדנה הזאת היא סדנה של 38 פרקים, מעל 40 שעות של תוכן. היא תוכנית אימונים שלמה, מהפנימי עד לחיצוני. כסף גדול הוא תוצאה של מה? של מקצועיות גדולה וניסיון. כשאתם מגיעים עם הידע שצברתי מעל 7 שנים,
אז בואו נגיד שיעדים של $4,000, 5, 7, 10,000 דולר בחודש הופך ממילים באוויר למציאות מתמטית שניתן לשחזר שוב ושוב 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 ושוב. כי אני אומר תכלס, בחודשים הראשונים לא בטוח שתעשו מיליונים, לוקח את הזמן שאתם קולטים את האווירה, קולטים את הדרך, את הסגנון, מי נגד מי, לאיפה הרוח נושבת. זה לא מהדי וואן מישהו שאומר לכם, אדוני שים את הכסף הזה על המניה הזאת ותוך שעתיים אתה תראה תשואה של 50%. איפה חברים? אני לא מוכר לוקשים, אני לא מוכר לכם איזה קורס של דרופ שיפינג של בוא תשקיע 50,000 שקל בחנות, תוך חצי שנה תחזיר את ההשקעה פי 15. בואו, זה לא עובד ככה, מדובר על מקצוע לכל דבר, מקצוע שבו אתם קמים בבוקר, הולכים לעבודה, נמצאים בעבודה 8, 9, 10, 12 שעות כל יום, 6 ימים בשבוע, אם לא 5 ימים, תלוי באיזה מערכת, זה עבודה לכל דבר. ובחודשים הראשונים אולי תרוויחו כסף קטן של 2,000, 3,000 דולר, בסדר, שזה מה זה קטן, בארץ זה, אני מדבר על הנטו, כן? זה יפה מאוד, ואתם חיים בחו"ל ויש לכם אופציה לחסוך ולעוף על החיים ולחסוך כסף ולהשקיע בחלומות שלכם, בעתיד שלכם, וגם תוך כדי תנועה ליהנות עם הכסף בלי לחשוב על השכר דירה ועל הרכב ועל הביטוח ועל לשלם לתואר ולשלם לקניות בסופר, לא סוגרים את החודש, איפה בילויים, איפה ריגושים, איפה חוויות, בקיצור לופ שחוזר על עצמו. זה מתמטיקה מאוד מאוד פשוטה שאתם תבינו תוך כדי תנועה בסדנה איך זה בא לידי ביטוי, כי עסקאות פשוטות של $1,000, $2,000, 3,000 דולר, זה משהו שקורה על בסיס יום יומי בתחום שלנו, ואם לא תעשו את העסקאות האלה או לא תכוונו לשם במינימום, אין לך מה לחפש פה. פה עושים כסף גדול מי שבאמת ילמד ויתרגל וישקיע, ומעבר לסדנה גם יכשיר את עצמו וירחיב את הידע, ואני מדבר על זה בהרחבה בסדנה. לכו תלמדו את 40 שעות, אני מרחיב גם איפה אפשר עוד להרחיב את הידע וללמוד. אז חשוב לי גם להבהיר עוד משהו חשוב, ודיברתי על זה קודם, עכשיו אני ארחיב במעט. מי שעובד לא חוקי, אני אסתכל גם למצלמה פה וגם למצלמה פה, מי שעובד לא חוקי הוא חושב לטווח קצר, ומי שחושב לטווח קצר סופו להפסיד. כמו שאמרתי, אני לא מלמד אנשים שרוצים לטוס לעשות כסף בקריסמס ולחזור לארץ, כאלה שרוצים לחופשת סמסטר להרוויח כסף ולחזור חבר'ה, אם זה הסגנון שלכם, לכו תמצאו חברות, יש מספיק כאלה שירצו להעסיק אתכם לחודש חודשיים ולבעוד אתכם חזרה לארץ. אני מלמד פה קריירה, מקצוע, מי שרוצה לחיות ולעבוד בחו"ל לאורך שנים, ומדי פעם לקפוץ לארץ, מה שנקרא להיות הדוד מאמריקה. עכשיו, עבודה לא חוקית יוצרת סטרס, פחד מהרשויות, והחלטות גרועות שנובעות מלחץ. מי שמפחד דוחף חזק מדי ופוגע במחירה. חלס עם האגרסיביות חברים, גם כאלה ותיקים שכרגע שומעים אותי ומלגלגים, די מספיק חלס. אם אתם מרגישים שאתם דוחפים ואתם אגרסיביים, כנראה שמשהו בשיטה, בגישה לא הכי מכוון מטרה, בסדר? זה כמו לבנות וילה מפוארת על חול, היא אולי תיראה נהדרת בהתחלה, אבל הגל הראשון שיגיע יחריב אותה לחלוטין. אני עובד ואגייס אתכם אך ורק למדינות שהן מסודרות, עם אישורים חוקיים, עם חוזים רשמיים ורגולציה מלאה. אני לא עושה את זה כי זה יפה, אלא כי זה צעד עסקי חכם שאפשר לעשות, ואני לא אסכן אתכם בכנסות כבדים, ולא בכלא, ולא ברשימה שחורה. זה לא, אתם תחת השם שלי, אני רוצה להתחייב על עבודה מסודרת 100%, מה שצריך מסביב. אוקיי? כשאתם תהיו שקטים, תבינו גם למה אני עושה את זה, יש היגיון, כי כשאתם תהיו שקטים, אוקיי, ואתם מרגישים בטוחים במדינה שבה אתם נמצאים, האישור עבודה, הוויזה, כל מה שצריך, החברה, החוזה, אתם יודעים מי נגד מי, מה הובטח מראש, בלי הפתעות טובות, בלי הפתעות רעות, הראש שלכם פנוי לעשות את מה שאתם באמת רוצים, וזה להצטיין ולהרוויח כסף בעזרת השם, שתעלו למעלה בתפקידים, ומפה היה, איך אומרים, הדרך עוד נטויה, היד עוד נטויה, וזה בעצם המטרה שלי בסדנה הזאת. עכשיו,
רוב הקורסים למכירות בעולם הם שואלים רק שאלה אחת. מה הם שואלים? מה להגיד ללקוחה כדי שתקנה. זה בעצם הגישה של 99% מאותם יועצי טיפוח, מאותם אנשי מכירות שפגשתי, שהסתובבתי בין מדינות והזמינו אותי להדריך ולהכשיר, והייתי מגיע לשבוע, שבועיים, נותן כמה הרצאות, כמה הדרכות, עולה לשטח עם אותם יועצי טיפוח, וגם מבצע מכירות איתם ביחד בלייב, בלי דיבורים, מה שנקרא בכיתה, וזה מה ש99% מאנשי המכירות מכירים, וזה מה שמלמדים אותם, וזה מה שקיים באופן כללי. הסדנה הזאת שאני מלמד, יש פרקים שלמים רק על שאלת שאלות, הרבה יותר עמוקות. מי אתם כיועצי טיפוח כשאתם נלחצים? איך אתם מתנהלים? מה אתם חושבים? איך אתם מרגישים? איך אתם כיועצי טיפוח, כאנשים, כבני אדם, מגיבים לדחייה, ללא, ליקר לי, ללא הולך לי, ליום קשה, לתקופה זבל? מה הסיפור שאתם מספרים לעצמכם כל בוקר מחדש? איך אתם מגיעים לעבודה? באיזה מיינדסט? באיזה אמונות מגבילות? איך אתם מדברים לעצמכם בדיבור הפנימי? כי אני באתי מתחום ה-NLP, זה מה שלמדתי, זה התעודות שיש לי, לא למדתי תואר של פסיכולוגיה 15 שנה, למדתי משהו של קצת מעל שנה, וזה הידע שצברתי, זה השאלות שלימדו אותי לשאול ברמת ההתפתחות האישית. מחקרים בתחומי ה-NLP והפסיכולוגיה היישומית מראים שהביצועים שלנו כבני אדם הם מושפעים יותר מהמצב הרגשי, כמובן הרבה יותר גם מהטכניקה היבשה, וזה מאוד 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 ברור, כי טכניקה בלי מנטליות חזקה היא כמו חרב חדה ביד של לוחם שרועד מפחד. לכן אני בונה את הקריירה שלכם בשלושה שלבים. קודם כל, בשליש הראשון של הסדנה, אם אני זוכר נכון, זה 17 פרקים פלוס מינוס, קודם כל בונים את האדם, את הלוחם המנטלי שבכם. אחרי זה, בשליש השני והשלישי, שזה שאר הפרקים בסדנה, שם כבר הופכים אתכם ליועצי טיפוח מקצועיים, למוכרים אפקטיביים, ובשליש השלישי זה יותר מומחיות, זה מי שרוצה לקחת את זה שלב קדימה, ידע מקצועי, ידע מדעי, ידע רפואי על אור האדם, טכנולוגיות וכדומה, וזה כבר תראו בסילבוס של הסדנה. עכשיו בואו נדבר על היום יום, איך זה נראה ביום יום, כי אני יודע שיש פה כאלה שעדיין לא טסו והם מתלבטים איך נראה יום עבודה של יועץ טיפוח בחו"ל. אז אם נדבר רגע על היום יום, לתת לכם מה שנקרא ככה ריזיקה, לקראת מה אתם באים, זה לא תמיד נראה כמו התמונות הנוצצות באינסטגרם או בטיק טוק או סיפורים. מדובר על חיים אמיתיים עם רגליים שהן כואבות, עם נעליים שהן רטובות, ולקוחות שבודקים את הגבולות שלכם כל פעם מחדש. יהיו לכם ימים חזקים שבהם תרגישו בלתי ניתנים לעצירה, עושים באמת באמת המון המון כסף, וגם יהיו תקופות ויהיו ימים יותר קשים, שקטים, שבהם שום דבר לא הולך, וזה חלק ממסע של החיים, כמו כל תחום בעולם, כמו כל שלב שלכם בחיים, לא משנה איפה אתם נמצאים כיום, אם אתם נשואים, לא נשואים, אחרי צבא, אחרי לימודים, זה לא משנה, זה חלק מהחיים, אוקיי? ואני זוכר יועץ חדש שלי, לא משנה מה השם, בטח הוא צופה בזה, זה היה ביום השלישי שלו לעבודה, אחרי 0 עסקאות שהוא ניסה לסגור, הוא כבר עמד לוותר, הוא אמר לי, דניאל, חלס, זה לא בשבילי, זה לא מתאים לי, אני חוזר לארץ, בוא נרים בירה בערב ופה נסגור את הפינה. אמרתי לו, כפרה עליך, במילים האלה, תעשה רק עוד הדגמה אחת קטנה, אבל אחת עם כל הלב שלך. תנסה, תתאמץ, אז שים רגע את כל המחשבות בצד, את כל התסכול, את כל הבאסה, תזרום, תהנה, מקסימום שלא יקנו, לפחות ניסית. הוא נשאר, הוא הקשיב לי, ובאותה הדגמה הוא סגר עסקה ששינתה לו את כל המאזן החודשי. נכון, לא מיליונים, אבל אחרי יום שלישי בעבודה, לסגור עסקה, לא יותר מדי, באזור ה-900 ומשהו דולר, זה שינה לו את כל הראייה, את כל הלופ. היום אני יכול לספר לכם שהוא עושה עסקאות, בוא נגיד על בסיס יומי של 5, 6, 7 אלף דולר,
בעצימת עיניים, ופשוט המשחק הזה של התחום הוא מנטלי יותר מאשר שהוא טכני, כי מי שיודע לנהל את הרגשות שלו בתוך הזירה, מי שיודע להבין בני אדם זה כולל אתכם, את העסק, את החברה, את המנהלים, בעל הבית, וגם את הלקוחה, הוא זה שיוצא בסוף עם חיוך, עם הנאה ועם הכסף הגדול, ואני מדבר על זה בהרחבה בסדנה. עכשיו, לפני שנסיים, יש משפט שאני הולך לחזור עליו הרבה בסדנה, זה מנטרה, שהיא אומרת, מי שמכבד את המקצוע, המקצוע מכבד אותו בחזרה. כי כדי להצליח באמת אתם צריכים ללמוד את התרבות של הצריכה במדינה שאליה אתם תגיעו. לשלוט קצת בשפה המקומית אם לא הרבה, לשלוט בשפת גוף, להבין מתי להקשיב, להבין גם מתי לשחרר. ממש יש כל כך הרבה דברים ללמוד, זה לא לקפוץ למים עמוקים וזהו, יש פה חתיכת הכשרה, ידע וניסיון שצריך לעבור. אני רוצה לתת לכם כבר עכשיו כלי פרקטי ששווה הרבה מאוד כסף, וזה נקרא שיטת 3 השאלות לאבחון. ומה זה אומר, חברים יקרים? במקום לדחוף מוצר ולדבר על המוצר של המותג שאליו תגיעו, שכמובן אתם צריכים ללמוד את המותג שלכם, את ההיסטוריה, את המוצרים, את המחירים, את הגבולות גזרה של ההנחות, מתנות וכדומה, אני לא ארחיב בשלב הזה, אבל במקום לדחוף מוצר ולדבר על, לצורך דוגמה, קרם שאתם הולכים להראות, או מוצר כלשהו לניקוי פנים, ולדבר עליו, על היתרונות, על הרכיבי מפתח, על הערך שהוא נותן, בואו נתחיל לשאול את הלקוחה שאלות. גברתי, קודם כל מה סדר יום הטיפוח שלך? במה את משתמשת בבית? איזו בעיה הכי מפריעה לך כשאת מסתכלת במראה? מה ניסית עד היום לפתור את הבעיה שלא עבד כל כך? למה השאלות האלה חשובות? למה הגישה הזו חשובה? מחקרים מוכחים מראים שאנשים שמבקשים אמון ושואלים את השאלות הנכונות הם אלו שמתקדמים הכי הרבה מהר. אלוף אולימפי בלי מאמן פשוט לא קיים, והסדנה הזו היא המאמן האישי שלכם לאורך כל הדרך. יש לכם את הסדנה הזאתי, מה שנקרא forever, כאילו אתם יכולים לפתוח את הסדנה בעוד כמה חודשים, שכחתם איזה גישה, סגנון, טריק, משהו שאהבתם, לפתוח אותה עוד פעם וללמוד ולהקשיב, וככל שתקשיבו לזה יותר פעמים ותתרגלו, ככה תלמדו הרבה יותר מהר. ושאלת שאלות, אבחון הלקוחה, אבחון מי היא, מה כואב לה, מה מפריע לה, מה היא ניסתה, מה לא עבד, למה זה לא עבד, ולמה ששלנו בכלל יעזור, ולמה שלנו בכלל ייתן לה פתרון. קיצר חברים, יש פה תורה שלמה בתוך ה-40 שעות הללו, שנתתי באמת את כל מה שצריך שיהיה לכם את הבסיס של 75% הצלחה. למה 75%? כי גם יש את האחוזי ניסיון בשטח, יש את האחוזי הכשרה בחנות עצמה שאליה אתם תגיעו, וזה ישלים לכם את כל ההכשרה ל100%. חברים, בקיצור, בואו נסיים. אני לא כאן כדי למכור לכם חלומות על וילות במלדיבים או כסף שנופל מהשמיים. אני מוכר לכם מעל 7 שנים של ניסיון שחרוט בדם, יזע, רגליים כואבות על רצפות של קניונים ברחבי העולם. אני הכשרתי עובדים מקומיים, זאת אומרת שהם לא ישראלים, אם הגעתי למדינות כלשהן. הכשרתי כמובן גם ישראלים, הכשרתי גם עובדים שהם זרים, שהם עובדים כמו ישראלי, זאת אומרת אם הם באים מאירופה או מהמערב, לא משנה מאיפה, בכמה שפות הכשרתי, אנשים מכל העולם. אני בעצמי אישית מכרתי עסקאות ענק ללקוחות ביותר מ50 מדינות שונות. אני את כל הידע שלי הבאתי אך ורק מהניסיון. אוקיי, החברה שלי, העסק שלי, העגלה, היא לא רק סדרת סרטונים, היא מבחינתי הרגולטור החדש של התחום הזה, וזו המטרה שלי. אני מייצר פה שפה,
אני מייצר פה שיטה וסטנדרט של יושרה ומקצוענות שעוד לא נראו כמותם. אם פעם עולם המחירות בחו"ל, תקראו לזה עגלות, היה פעם המערב הפרוע, מבחינתי העגלה היא החוק החדש, היא החוק המקצועי, היא הדרך המקצועית, היא נקייה, היא רווחית מאוד למי שמוכן להתבגר ולהתחייב. אני לוקח את ההצלחה שלכם אישית, ואני מבטיח לכם שאם תיישמו את כל מה שאני אלמד כאן בפרקים הקרובים ולא תראו תוצאות, אני בעצמי אכנס איתכם לליווי אישי עד שתחזירו את ההשקעה. פירטתי לליווי האישי בדף נחיתה בצורה מאוד ברורה. אז חברים, בואו נתחיל, בואו ניתן בראש. אם יש שאלות, ספקות, מענות, כל דבר שאתם רוצים לשאול אותי, שלחו לי וואטסאפ, מייל, יונת דואר, מה שמתאים לכם, אני זמין. חברים, תנו בראש ונתראה בחול. היי בבלגן.